אני עומר אבו לג'ה, אני בן 22, לומד הנדסת בניין שנה שלישית באוניברסיטת בן גוריון שבבאר שבע. אני מכפר שעב שבצפון, ליד כרמיאל, אזור משגב. אז אני בחרתי למקצוע הזה כי אני אוהב אותו קודם כל ורוצה להיות מהנדס בניין. פשוט אני עובר בשטח, רואה שזאת עבודה מעניינת וזה, ומבוא הכל להתחיל. יש שונה בין בו לשעב, כי בו יש חיים אחרים, בו יש אווירה סטודנטית, יש פעילויות אחרי צהריים, גם ביום, גם בזה. זה מה שאין לנו נגיד בשעב. כן, בו באר שבע יש לי מלא חברים שהכרתי אותם בו באר שבע, גם ערבים, גם יהודים. יהודים, כאילו, הכרתי אותם מהלימודים או מהעבודה, שאני עובד באגודת הסטודנטים. אבל עדיין, המקור זה שעב, אז אני אוהב לחזור תמיד. אני אוהב בשעב את, נגיד, החברה, ההורים, השכנים, החברים. יש מה לעשות, יש שם אנשים שאתה אוהב אותם והם אוהבים אותך בחזרה. פשוט אני רוצה שכל הצעירים יחשבו רק על לימודים, ללמוד וזה, במקום כאילו, נגיד, ללכת רק לעבודה פיזית וזה, ואז זה מתגלגל גם לאלימות, גם לא יודע מה. אז רוב הצעירים אצלנו ביישוב הולכים אחרי תיכון לעבוד, או כאילו מנסים רק למצוא עבודה ופרנסה. במקום לחשוב יותר על לימודים, על להתקדם מבחינה אקדמית וזה, שבתכלס זה מה שיעזור לנו להתקדם כחברה.